להחזיר מיד את עדי מזרחי ללייב. קדימה, מה זה צריך להיות? דעתך פורנו משפיע על הביטחון, וזה כמו שאומרים? לא. לפי דעתי, פורנו אפילו מפתח את הביטחון. כשאתה מגיע לאקט אחר כך, אתה יודע טוב מאוד מה אתה רוצה לעשות. וואו, באמת חם. שיש קבב, תראו, אני מזיע. פאג רי. מי הזה מראה דנסל שהכי סבבה? אקסום עוד עושים דנסל? אני לא יודע, אני לא בקיא פה בסצנה של הדנסל העכשווית בשביל לדעת מי ומה ומו. ומשה קנגרו. למה אני עם ארוך? כי לא תכננתי ללכת לאסוף את שיילו באמצע היום. התקשרו אליי שהייתי בדרך לצילומים של התוכנית, של דאבל טים. בבוקר היה קריר, אז התלבשתי לצילומים. אנחנו בתוך האולפן ויש לנו מזגן. אלוהים שישמור שם. המזגן מרגיש כמו נוד של יונית לוי. הוא ממש קר. בדרך כלל אנחנו באים מוכנים לצילומים. ואז הקפיצו אותי ללכת להביא את שיילו שק. 8 ימים שם נונה שק. שקיבלה מכה בגן, הולך לקחת אותה. הרי שלא צריך לקחת אותה לרופא או משהו. שמעת את האלבום החדש של אייל גולן? מה, אני ארס? מה יש לשמוע את האלבום החדש של אייל גולן? אני לא צורך זבל. באף צורה. מה אתה אומר על הצל? היה בא לי טוב עכשיו צל. אבל לגבי הבן אדם? מה אני צריך להגיד על הבן אדם? מה אני צריך להגיד? למה אתה כבר לא עושה פודקאסט עם גוזל? בטח שיש. קודם כל מחר יש לנו פודקאסט מיוחד אצל טווילה, שאנחנו הולכים להעלות את רמי אבו יוסף מפה מהטיק טוק, את חיים גוזלי, אוקיי? אני, טווילה ויקיר, הולך להיות מחר ממש מעניין, אז מחר תצטרפו, מי שעדיין לא שם עוקב על הדף של טווילה ביוטיוב, שימו על הדף של טווילה, תקבלו התראה מחר שאנחנו עולים לשידור. היום פיני עושה שידור מיוחד בערב, ב-8 בערב, אז תצפו בספורט באיכות גבוהה. אני עושה בטוריל פוריל היום גריינד, להשיג את שקיל אוניל דארק מטר. וזהו, בקיצר. שלום, מזל טוב, בכמויות מסחריות, כל משפחתך, שתודה, תודה, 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 נצח. תודה, נשמה. יש לך שם של עמותה. למי תרמת? אני לנצח בצלאל, תאמין לי, זה עמותה, משהו. יש, אתה יודע, את כל מיני כאלה וזה. יש את עמותת מקווה ישראל, יש את זה, אבל נצח בצלאל, הם באמת, חבל על הזמן, הם נותנים מהלב, כמו שצריך, כפרה עליהם. מתי סלומו? עוד לא צילמתי. ענית שפצע מגליד? נו, את רואה? אמרתי לך את אותו דבר עם הגב. יפה. לא חם לך? חם לי. ההורים שלך גבוהים? אבא שלי ממש נמוך כי הוא מתחת לאדמה. אבל... לא. אמא שלי גם לא גבוה. יש רכבים עזיות על הכביש? מה זה הרכב המוזר הזה? סנס? אנשים מוצאים רכבים עזיות. מתי יוצא השיר טסלות? כל יום אותם סרטים של?
הלוואי שתוציא שירים. מחמיא לי, אבל לא יודע, אין לי את הדחף הזה. מה שכן, אני מתחיל לתקלט, זה בטוח. כבר עובד על זה חצי שנה, כי הבטחתי שאת השנה האחרונה של הקריירה המוזיקלית שלי אני אתן מחווה לאבא שלי, שהיה תקליטן ואחד הגדולים בישראל. אז השנה האחרונה שלי אני הולך לתקלט ולהופיע במהלך הסט. זאת אומרת, יש לי מיקרופון בעמדה, וזה מה שיהיה. אבל איזה בתים יש פה, אלה, שמו. שכונה יפה. ממש. יערך כמו של הבית של סבתא שלי. בא עליי בית כזה. שיאללה. זה יפה פה. בוא נתקוטט. טוב אחי, אני מת מפחד ממך. טוב יהודה, בוא נתקוטט. אבל אם אתה מסיים את היום בבית חולים, אתה לא תגיד שלא עזרתי אותך, טוב? טוב. טוב, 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 טוב. טוב, טוב, טוב. אתה אדם נוסטלגי של משחקי מחשב וקונסולות שנות ה-90, משחק לפעמים. אתמול קיבלתי מיקיר קונסולה של כל המשחקים, 400 משחקים של פעם. אני הולך לעשות לזה אנבוקסינג מחר, ולעשות לכם שידור חי שלי עושה גיימפליי של כל מיני משחקים, פיינל פייט ומריו וכל מיני כאלה. אתמול הגעת ל-200,000 ביוטיוב? הגעתי ל-200,000? אתם רואים, פעם הייתי חוגג את זה וזה ענייני. נו בסדר, רק לקח לי 17 שנה ו... בן אדם מסכן שיורד על... אחי, אתה פשוט בן אדם מסכן שיורד על ילדים קטנים בטיקטוק. אלרוי, אני יורד גם עליך בטיקטוק. אז אל תגיד שזה רק על ילדים קטנים, בסדר? השירים שלך זה הדבר הכי טוב שקיים. קטונתי, אני אוהב אותך רוני רון. אני לא רוני רון, רוני רון הטביע את רוז פיזם. איך קוראים לערוץ הגיימינג שלך? ערוץ הגיימינג, זה השם של הערוץ. או ספורט 4, אם אתה בחבילת הספורט של ספורט 1. רון, אוהב אותך, אפשר נשיקה? לא, אחי. לחשוב שהוא צריך לחזור חזרה הביתה בחום הזה. נו, מה נעשה? מי, אני? נו, מה אני אעשה? אבל הילדה שלי יותר חשובה. משפחת פאול? טוב. פה עושים עבירות. 5 פאולים אתה בחוץ. הכוונה, ערוץ שאתה תעלה אנבוקסינג. זה בטוריל פוריל, זה ערוץ תוכן ששם אני יכול לעלות, כי ברון אשר אופישל עדיין עולה האלבום שלי, ועולים שם מוזיקה, עולה גם עולה ביום שישי הקרוב האלבום של רסטה חי, עם כרטיסים למופע, אז כאילו... פחת היתר. דווה. יש דרך לדבר איתך ושתשלח את השירים שלך, כי יש כאלה שרוצים לשמוע? לא, אחי. כי אני לא שולח את השירים שלי לאנשים. זה שירים בשביל עצמי. כשיבוא לי לעשות את זה שירים בשבילכם, אני אוציא את זה. אבל עד אז אני לא ממהר. זה לא שיהיה איזה מופע שלי או משהו. עושה לך מה... איך היה אתמול ביום הולדת? נהנית מאוד. היית בחתונה של סטטיק? לא. אור גפן, הוא היה בא למצוץ לך בכיף, הקטע שהוא באמצע מציצה כרגע. הזין שלי עוד עדיין בפה שלו. אז כן. אז חכה שהוא יוציא, כי זה הרבה זין. אתה מבין? חכה שזה יצא לו מהפה ואז. טוב? יש תור. עם עוד מישהו שרוצה שהבחורצ'י כזה ימצוץ לו וזה, אז בכיף. דארט ויידר מתאים לך, בכיף. נהנית מהסרטון של נאור, נאור נאור מהתוכנית? נאור נאור ציון, מהתוכנית. יש פה בתים של המשרתים של הבתים האלה, יש משרתים. סמליאנים יש פה, יא אללה. איזה שכונה שמתי אותה. בדרך לאן אתה? לגן של שיילו. הייתי צריך להוריד את האוטו אצל יפית שיהיה לה איך לחזור, כי היא עובדת היום בגבעתיים. ומשם ללכת ברגל, אני לא אבזבז מונית ואני לא מתייפייף.
אני הולך לגן של הבת שלי כרגע. יש לי להוציא אותה מהגן. אוקיי. כמה בתים מבוזבזים יש פה, יא אללה. תמחי את הבית הזה בשנייה. איזה בתים. תאמינו לי, אני לא יכולה בלי גיא מחבש. למה באתי מפה? אתה עוד. אני צריך לבוא משם. תאמינו לי, תאמינו לי, אני לא יכולה בלי גיא מחבוש. שיר סולחה, אתה אמרת, וואלה, סטטיק מתחתן ואין מצב, אני לא מגיע. ולא הגעתי, אז מה זה אומר לך? שהכל למטרות היחץ. מתי היית מגיע? לא יודע, הלכתי לאיבוד פה. עוקב על עוקב, מישהו? מי שרוצה עוקב, יש פה עוקב שיעקוב לכם לעוקב. חום שואלים בחוץ, אבל נראה מעונן כאילו הולך לרדת גשם מהזווית של הצילום. לא, לא, חום. חום, חום, טיואן. אין דברים כאלה. No such thing, איזה חום. חום של אבא יוקר. תראים את אבא יוקר? זה החום שלו, של אבא יוקר. כנס לאח הגדול, מה אני אעשה שם? יציל להם את התוכנית ויביא להם את הכי הרבה רייטינג שהיה להם אי פעם. אמרתי לכם, אתם רוצים? האח הגדול עצמו קוראים לו רועי עוז, אוקיי? באינסטגרם הוא רועי עם וואי, עוז אחד, אוקיי? לכו אליו, תגידו לו טמבל, אתה רוצה שזה. או שתפנו לשרית בר כהן, היא המלהקת הראשית של האח הגדול. תלונות מענות, תשמין וכלכלה לאנשים המוזרים האלה. לא אליי. אם יש להם קינקס צ'ק עם שמן, שיכינו אותו, שישלמו, ואני אבוא לדאוג שזו תהיה העונה האחרונה של האח הגדול, היא תשבור כל סיי רייטינג, אבל לא יהיה עונה אחרי זה. כי אני אחשוף את כל הסודות על אחר הזה. אם הייתה לך אפשרות לחזור אחורה, היית מוציא את דובי גל? כן, כי אם לא הייתי מוציא את דובי גל, בחיים לא הייתי מכיר את יפית. ואם לא הייתי מכיר את יפית, לא היו לי הבנות שלי. ולא הייתי מכיר את אורי. אז לא הייתי משנה כלום. פשוט מאוד. כלום. אני לא מפורסם כמו כולם, ואני לא עשיר כמו כולם, אבל אף פעם לא חיפשתי את זה. תמיד רציתי להיות אבא. ויש לי שלושה. אז כאילו, זה זכות יותר גדולה מזה. אני מיליונר בילדים. ולא חסר להם כלום, ברוך השם. אחלה עונה, את האמת. חוץ מה... בבקשה. אף להם הכדור לכביש, ועוד פעם אף להם הכדור לכביש. תביא, תביא, תביא אותו בדרך אליך. שלא יתהפך פה איזה אופנוע. תודה, גבר. תודה, מותק שלי, תודה, יום טוב. קחו. בבקשה. אני לא יכול לסבול אנשים לקטנים. זה מגעיל אותי, באמת. ללקק כל הדרך לפסגה, זה מזעזע. לך תעבוד. לא רוצה, דודי. לא בא לי. החלטתי סופית שאני לא רוצה. כי הבנתי שזה מעצבן אותך רצח. זה הדיבור.
בחשבון איזה תגובות הוא מקבל ברחוב? אני לא, למה שאני מקבל תגובות ברחוב? מי אני? אני צריך לקבל תגובות ברחוב? לא יודע. רון, אתה בן אדם טוב, אני אוהב את המיינדסט שלך, להיות בן אדם אמיתי ונכון. להיות בן אדם אמיתי זה... בואו אני אסביר לכם מה זה, שתבינו את המטאפורה בצורה הרבה יותר פשוטה. להיות בן אדם אמיתי זה להיות הבן אדם שנולדת, לא החסון שהצמדת לעצמך. זאת אומרת שמישהו מוכר לכם תדמית שהיא לא מישהו, הוא משקר, אוקיי? כי אף אחד לא נולד כוכב, ואף אחד לא נולד סטאר וסלב ולא יודע, כל מיני תארים שאנשים ממציאים לעצמם. כל אחד נולד מישהו. בעצם העובדה שבן אדם חושב שהוא מורם מעם בגלל שיש לו מעמד חברתי כזה או אחר, זה בן אדם שאתם צריכים לסלוד ממנו. רון, פעם אחת הרביצו לך ברחוב, נראה לך שלמישהו יש את הביצים? אחי, לא באמת. אני מת להביא. מי הגבר שיחשוב שיש לו סיכוי אפילו? זה אני מת. מת לראות את הסיטואציה הזאת. כולם חרבנים, כולם חטטים באף, כולן מפליצות, כולם שלשלות. שלא יספרו לכם אחרת. גם הכוס שאתמול רציתם לרדת אליו, השתין לפני זה פיפית. ואם היה לו דלקת בדרכי השתן, אז גם הכוס הזה שאתה רוצה ללקק, תדע שמתישהו היה בו דלקת. אותו דבר בנות, גם הזין של עומר אדם מזיע בתוך הג'ינס, ואוגר בכפלים של הביצים שלו, זהה ולכלוך. אומגה וכאלה? לא, פחות, אני מפחד מגבעים. נולדתי 2.4 מטר, אני מסתכל למטה, אני מקבל פרפרים.